עם המחזמר המדובר, זה אני, שכתב מאור זגורי בשילוב שירי אייל גולן. יוצא לדרך, ואלה החזרות הראשונות. הקאסט כולל את איציק כהן, יסמין לוי, מורן מזור, ספיר סבן, נופר סלמן, לואי עלי, יוסי שטרית, שמרית ששון ועדי אלון. איזה כיף להם שהם יוצאים לדרך הקדושה. כן, תראי, קודם כל, אני חייב להגיד שזה... כמובן הסיפור הזה גרר הרבה מאוד מחאות מכל הסוגים. כאלה שחושבים שזה יותר מראוי, כאלה שחושבים שזה לא ראוי. אני חושב שבשלב הזה, אם יש דבר שאנחנו לא רוצים לעשות, זה לתת במה למקניטים לגרום לאותם שחקנים לסבול. בסופו של דבר יש שחקנים פה שעושים עבודה מאוד מאוד... לא, אני אומר את דעתי, אני מכבד כל דעה, אני אומר עוד פעם. האם ראוי או לא ראוי, בסופו של דבר השירים הם שירים יפים. המחזמר לא מתעסק באייל גולן, בכל מקרה. הוא לא מתעסק באייל גולן. אייל גולן הוא אחד הזמרים לא, אני אומר, כן, אבל כך או כך, הסיפור... אז על מה המחזמר? המחזמר הוא סוג של סיפור על משפחה שבה יש ילדה שרוצה להיות זמרת ולהצטרף, למרות שהיא באה מבית חרדי. כאילו זה על החיים שלו, כאילו? לא, זה בכלל לא על החיים שלו. זה על השירים שלו, הפסקול המלווה הוא שירים שהם שירים של אייל גולן. אבל השירים שלו מדהימים. נכון, זה... כמו מממיה, מממיה זה לא על הסיפור של הלהקה, אלא על סיפור... לא, כמו שאנחנו שרים את שיריו של זוהר ארגוב, שהוא עבריין שהורשע. מה? כן. אז בואו, ואייל גולן... אבל זה לא אותו מקרה. הוא לא הורשע, אז אייל גולן... מה, אתם עוד פעם מתעסקים עם השטויות האלה? מה אתם מדברים? לא, הם עושים הפרדה בין החיים המקצועיים אישיים לבין התרבות. אני יצאתי לשנייה אחת וזהו. אבל לקנות כרטיסים לגידי גוב. לא. אני בטוחה שהם חזרים. אני אוהבת את גידי. גם לאייל גולן וגם לגידי גוב, הכל בסדר. אנחנו גם לא באים להשוות בכלל בין השניים. אנחנו רק אומרים, המחזמר, החזרות התחילו. חד משמעית, אפשר לומר, זה קרה. למרות המחאות, החליטה הנהלת הקאמרי לעלות. מאור זגורי, אני בטוחה שהוא יכתוב מחזה משובח. זה לא להאמין, זה לא להאמין. מי שאמרה לפני שנייה, מי שאוהב את גידי גוב הוא אשכנזי שעומד בתור ממס. בואי. לא, אני אמרתי, לא שמעת מה שאמרתי. אני אמרתי, אתם קצת לא שמעתם אותי, אתם לא הבנתם אותי קצת נכון. אני התכוונתי שאני קודם כל אוהבת אותו במיוחד בעולמית. האחד שסוגן ליומך, שנתן את הכל בשבילך, ושברתי בו בלכתך.